יש לך איירדרופ. איירדרופ. לא, אמרת איירדרופ. כן, תמשיכי. נו! מה? תשאירי! איירדרופ. איירדרופ. ארקו סמם. אין לי כוח. חיוך! חיוך! שהוא כתב לי והכין את זה, פתאום הוא בא בקול הכי קטון שלו. כאילו פתאום זה הפתעה לאנשים. לא, גם בא לך... וואי וואי. ככה את רוצה? ככה? זה לא הרדרופ? לא יודע. לא, כן! לא, זה מה שצריך לקרות. כל הדבר הזה הולך להיות גדול. בבקשה, ששון! ותראי איזה גבר, הוא יודע שאני אוהב פסטו, הוא שם לי רק פסטו.